יש לנו קצין ביטחון פה. סליה, רגע, את יודעת שהיום ביום שלישי אמא שלך צריכה לבוא לפה לרעיון איתך. אני יודעת, עושה לי, תגידי, זה האמא המאמצת או הביולוגית? לא, עושה לי, זה האמא המאמצת או אמא שלך? עושה לו, אמא שלי. לא ביולוגית ולא מאמצת, אמא שלי. עושה לי, אבל למה? כאילו, זה אמיתית או לא אמיתית? עושה לו, זה אמיתית, רפי. מה זה השאלה הזאת? אז הוא עושה לי, לא, פשוט מאוד חשבתי. תרבה לא לחשוב הרבה. בדרך נזכרתי שהיה לנו תמיד מצחיק לראות כשנסתובב בעיר או באוטובוס לראות מה יגידו. אנשים כל כך לא מנומסים. את היית קוראת לי אמא והם אמרו, מה, את אמא שלה? ואמרתי, כן, אני אמא שלה. אז היו אלה שאמרו, יש לך בעל אתיופי? אתה היית מאוד נהנית מזה. אומרת, כן, אבל גם במשרד הפנים, שהיינו הולכים לעשות תעודה זהות, כשהייתי קטינה, את זוכרת? מה את זוכרת? שהיא שאלה איך את אמא שלה? אז את אמרת, זה לא עניינך. יוסי אומר שהוא רוצה לבוא לבקר. את רוצה? בטח. את רוצה גם שאביגיל תבוא לבקר יותר. קשה לראות אותך. קשה. בבית הסוהר. בצופיה כל ביקור היית בה. כן. זה גם בצוהר. כן, אז עוד היה לי תקווה שאת באמת רוצה לחזור. אבל גם היום יש לך את התקווה. כן? אז מה זה שונה? דברים בחיים שלי כנראה, זה לא כנראה תלוי בך. אני בשלב מסוים החלטתי שאני צריכה להגן על עצמי. מבינה את זה? יש לי הרבה תפקידים. והרגשתי שבמשך הרבה שנים, שמונה יותר, הזנחתי את יתר המשפחה בתקווה לעזור לך.